לפני 30 שנה באצטדיון הזה, האצטדיון האולימפי במינכן, נערך טקס לזכרם של 11 הספורטאים הישראלים שנרצחו במהלך המשחקים האולימפיים, והערב הזה ספורטאי ישראלי אלכס אברבוך זוכה במדלת הזהב בתואר אלוף אירופה באצטדיון האולימפי במינכן. התקווה באצטדיון האולימפי במינכן, 30 שנה אחרי רצח הספורטאים. רגע מאוד מאוד מרגש, לא רק עבור הספורטאי הענק הזה שזוכה הערב כאן באצטדיון האולימפי במינכן במדלת הזהב בקפיצה במוט, מובטר בתואר אלוף אירופה, אלא נדמה לי לכל אדם ואדם במדינת ישראל, כאשר ספורטאי ישראלי עטוף בדגל ישראל עומד על דוכן המנצחים עם שני ספורטאים גרמנים דווקא משני צידיו כאן באצטדיון האולימפי במינכן. אלכס אברבוך, אלוף אירופה בקפיצה במוט.